קודם כל, תודה לך כרמל יקרה, ואני מודה על ההזדמנות לקחת חלק באירוע החשוב הזה ולייצג את נשים עושות שלום. כן, יש לנו חלום. גם לנו, האימהות הישראליות והפלסטיניות, יש חלום. אנחנו רוצות לגדל ילדים בכבוד, בחירות, בביטחון. אנחנו לא רוצות לקבור ילדים במלחמות מיותרות. אנחנו דורשות את הזכות לחיים של אושר. לנו ולילדים שלנו. זכות שמגיעה לכולם. למדנו ממרטין לותר קינג את כוחה של אחווה האנושית. למדנו ממנו את הכוח של פעולות שטח, של צעדות המונים, של נחישות והתמדה, וכך אנו פועלות מאז שהקמנו את נשים עושות שלום, כבר 7.5 שנים, שוב ושוב ושוב, יחד בעוצמה, בהבנה עמוקה שזה מסע ארוך ארוך. מרטין לותר קינג הנהיג את המרד שהתחילה רוזה פארקס, שהמשיכה את המהלך של איירן מורגן 10 שנים קודם לכן. 4 אימהות העבירו לנו את הלפיד בתחילתה של צעדת התקווה, שאליה הצטרפה לימה בוי, מנהיגת הנשים מליבריה, זוכת פרס נובל לשלום. וכמו שהיא סיפרה לנו, נשות ליבריה שאהבו כוח מנשים בשחור, ונשים בשחור קיבלו רוח גבית מהסבתות והאימהות האמיצות בארגנטינה. זוהי רוח נשית, אנושית, חובקת עולם, חובקת מאבקים לשלום ולזכויות, ומניעה מעגלי פעילות ותקווה, רוח שאין לה סוף, שאין לה גבול, כי מי יכול לעצור אימא שדואגת לילדים שלה? אני רוצה לספר לכם בהתרגשות, שבימים אלה מתעורר עוד מעגל נשי אמיץ, מעגל שמפיח תקווה גדולה בלבבות רבים. קבוצה מופלאה של נשים פלסטיניות, בשיתוף פעולה הדוק ובתמיכה מתמשכת שלנו, החליטו להקים תנועה פלסטינית בשם נשות השמש. זוהי תנועה אחות לנשים עושות שלום, שחברות בה כבר מאות נשים פלסטיניות מהגדה, ואפילו עשרות נשים מעזה. כן, רוח נשית, רוח אחווה אנושית מחזקת, ובימים אלה אנחנו מניעות יחד מהלך גדול בהשראת נשות ליבריה שהביאו שלום למדינתן השסועה. אנו מתקדמות יד ביד, בזרועות שלובות, תומכות, מחזקות ומחבקות אחת את השנייה, כמו שלמדנו מהמורה הגדול מרטין לותר קינג. כי כולנו זוכרות היטב את מה שלמדנו ממנו. הוא אמר, האויב שלנו זה לא הקיצוניים שמחבלים במאמצים שלנו לשלום, אלא האנשים המתונים שמסכימים איתנו, אבל חושבים שיש עוד זמן, שעדיף סדר על צדק, ששום דבר לא בוער, שעדיף שלום שלילי, שמשמעותו היעדר מתיחות ויש בו קצת רגיעה מדי פעם, על פני שלום חיובי שבו שוררים צדק, זכויות וחירות לכולם. וזו המשימה הגדולה שלנו, להסביר כמה זה דחוף וכמה זה אפשרי. ולכן אנחנו פועלות בכל סדרות החברה, בכל הקהילה, בכל הקהילות, במיוחד במקומות שהייאוש, הפחד והכאב משתקים, בעוטף עזה, בפריפריה, ביישובים ערביים וגם בהתנחלויות, ובעיקר במחוזות מחנה השלום שהתעייף. אנחנו מפיחות תקווה ומקבצות ומאחדות את קולות השונים לכוח אזרחי רחב ואמיץ, כוח משנה מציאות. 7.5 שנים אנחנו פועלות כדי להגשים חלומות קטנים בדרך לחלום הגדול. ברוח מרטין לותר קינג שרנו בכל פינה בארץ, We shall overcome, בעברית, בערבית ובאנגלית, והפקנו סרטון שצפו בו כבר 100,000, כולל בעצרת רבין, שגם הוא, כמו מרטין לותר קינג, נרצח בגלל עמדותיו, ואנחנו ממשיכות את דרכו. אנחנו פועלות במרץ בכנסת כל שבוע, נפגשות עם נבחרי הציבור מרוחב הקשת הפוליטית, מביאות את חשיבות הקול הנשי שוחר השלום, ומקדמות חוק חלופות מדיניות תחילה, חוק שיבטיח שמקבלי ההחלטות יעשו הכל כדי למנוע את המלחמה הבאה, מה שלא קורה לצערנו לאורך שנים רבות מדי. בימים אלה אנחנו מגבשות צעדים קונקרטיים, מעשיים, בכל תחומי החיים,
צעדים ברורים וברי ביצוע שאפשר לממש כבר מחר בבוקר, כדי להתחיל ולהתניע תהליכים שיקדמו את פתרון הסכסוך המדמם והארוך הזה. וזאת בתמיכה ובעידוד של אנשי דת, כלכלה, רפואה, תרבות, קיימות, ספורט, חינוך ועוד ועוד. כן, יום ולילה אנחנו עמלות בצמתים, במפגשים, בכנסת, ברשתות החברתיות ובתקשורת, מגשימות עוד ועוד חלומות קטנים במסע הארוך לשלום. ואולי השיעור החשוב ביותר שלמדנו ממרטין לותר קינג הוא החשיבות של התארגנות מחנה השלום. מרטין לותר קינג אמר באופן חד ומדויק, אלה שאוהבים את השלום צריכים ללמוד להתארגן ולהיות אפקטיביים כמו אלה שאוהבים את המלחמות. וכן ברוח הזו הקמנו את נשים עושות שלום, תנועת שטח עצומה שמאורגנת ומנוהלת באופן מוקפד ומקצועי, עם תהליכים מובנים ובשיתוף מאות פעילות בעשייה היומיומית. וברוח הזו פועל גם פורום ארגוני השלום, חבורה מופלאה של אנשים מסורים ונחושים, שבאים מארגונים שונים, שמשמיעים קולות שונים ומגוונים, שמאוחדים במטרה להשכין שלום באזורנו. את הפורום החשוב הזה יזם חבר אהוב ויקר, מורה שחסר לנו כל כך, רון פונדק. והפורום הזה ארגן את היום החשוב הזה בעקבות רעיון של ברוך שלו, איש שלום מסור. כי כולנו יודעים שכשהדרך קשה צריך לעשות אותה יחד. זה השיעור הכי חשוב שלמדנו ממרטין לותר קינג. תודה על הזכות להיות חלק מהפאנל המכובד הזה, לצד נבחרי הציבור, שלקחו על עצמם את הובלת השלום. יחד, אנחנו, האזרחיות והאזרחים, ואתם בבית המחוקקים, נביא את השינוי. תודה.